לפני שנים רבות גויסתי לשרת בשורות הצבא הפלישתי. היינו יורדי ים, נועזים וחופשיים. לחמנו בשביל אושר, בשביל תהילה, אבל ביום שהצטרף אלינו גוליית, הפכנו מחבורה של שכירי חרב לצבא בלתי מנוצח. הוא עצמו לבד היה יכול לנצח קרב שלם. צבא האויב פחדו להילחם בו. גיבורים נסו מפניו. הקרב היה נגמר עוד לפני שהתחיל. הגענו אל עמק האלה.